שלום, אני רוני דלוקי, ואני חולה על השמפויים של בקע שבע. נם נם נם. איזה ריחות אני אוהב במיוחד? Japanese rituals. זורק אותי לפבלות בבשיקטש, עם פריחת הקורקבן ומפלי הניאגרה המסורתיים. וזה? Canadian rituals. אך, שוק הטלטלים של בודפסט, כיכר הבשקוטים המזמרים. ומה זה? ראשון ריטואלס. כינוח של אלות קוסומוי, מוזיאון הגבינה נחמה. אני מרגיש ממש... בקע שבע ריטואלס. ניחוחות מפנקים בתוספת ממתקים מהמקומות הכי אקסוטיים בעולם. אני אקח את כולם. בן אדם, 72 שנה שף, אבל בבית, כלום. חיים, המדיח כלים של המשפחה. נו אמא, המדיח לא עובד! אז תיבת בו! לא, לא, לא! יותר חזק! לא, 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 די, דביר, די, זה אני, זה אבא, חיים כהן, שף, בשביל זה יש לי סלוס פארק, טיפה נוזל כלים. אמא היא הגנובה, הוא בכלל לא מחובר לחשמל! כי לא צריך, זה אני, חיים כהן, בשביל זה יש לי סלוס פארק, כי רק ככה הם מבינים. סלוס פארק, כי רק ככה הם מבינים. זה לא סתם נקי, זה ספאר! יא אבא, מה זה, מה אתה אוכל? קריך. מלחם כפרי, עם הרבה קשה. על זה פרוסה של גבינת אמנטל בטעם חזק, עם בצל חזק, ובצל ירוק מעל זה. ושום, מלא שום, עם פס של מריחה, של קקי של חולדה, עם הבפנים של הכיור, ומה שיש בין האצבעות ובפופיק. רוצה ביס? על זה. פיזרתי נפצים מטירה, שמתי שכבה קלה קלה של מסקן טייפ שהזבובים יתפסו. מעל שפכתי נוזל של בטריה, תחתית רטובה של הציץ, אבק ממסילה של חלון הזזה, פטריות מקלחת, אבן יוגורט, אבן של קליפר, תחולה של מרזב של מסגריה, זבובים שהיו תקועים במנורה, הגוש שחסם את הצינור של המזגן, פח של שיפוצים וריר של חשופית. ביס? גבינות הבסדר. גבינה צהובה בסגנון אמנטל שילדים לא אוהבים. אמנטל הבסדר, רק החורים טעימים. שלום, אני רוני דלוקי ואני חולה על השמפויים של בקע שבע. נם נם נם. גריק ריטואלס. זה ישר שולח אותי לפסל החירום, לקטניות של מלני סי. וזה? פלסטיניאן ריטואלס. אך, מוזיאון ארץ ישמעאל, רובע קורט קוביין. ומה זה? וואו, קוסובו ריטואלס. אמבטיית קמח בסיקס פלגס, מולדת הטנביס. אני מרגיש ממש... בקע שבע ריטואלס. ניחוחות מפנקים בתוספת ממתקים מהמקומות הכי אקסוטיים בעולם. אני אקח את כולם. אמא, כשאני אהיה גדול, אני רוצה להיות הכל. סיימת את האוכל שלך? אסטרונאוט, מזכ"ל, מנהל אדמיניסטריבי ואחרי כוח אדם בחברת ביטוח, נושה, בתול. תאכל, תאכל בבקשה, שמתי לך ויטמינים. לוחד נחשים, לוחד חלומות, קוברה קאי, מנקה ארובות, חזאי, יש כזה דבר חזאי? פליז, תאכל. מפצח בתזמורת, יונק, אל נדלן, רוקח סדרתי. אביו, הויטמינים שלך מתקררים. מפייניק, ענרף... איזה מקצועות יש בכלל? מדיאסור, השלמה תזונתית שתסייע למלא את הבן שלך עד שיתעייף. יברקן!